חייבים לומר שהברכות הן גם חלק ככה מרתק ויפה לראות את זה כחלק מהיום הזה ונותן לנו גם קצת מידע על מה שקורה. היום הזה הוא באמת היה אתגר גדול כי יש הרבה מאוד אנשים שעוסקים ומכירים את השדה הזה וככה כל אחד מהזווית שלו. אנחנו בחרנו לתת ביטוי ככה לייצוג שחשבנו שיהיה נכון. זה המושב שעומד לפנינו שעוסק בעצם בשאלה מה קורה בשטח. את המושב הזה תנחה עורך הדין מירי ברנשטיין ממרכז רקמן, מחלקת קידום מדיניות וחקיקה של המרכז, היא עורך הדין בוגרת תואר שני בלימודי מגדר ונשואה באמצעות הרבנות כדת משה וישראל, היינו חייבים להדגיש את זה. היא הייתה בצוות כתיבת המסמך שפורסם כמובן, שתיארנו היום, וכמובן היא תציג את אנשי המושב וככה גם ממצאים מהמחקר. בישראל הדרך הרשמית היחידה להתחתן היא דתית. אין אפשרות להינשא בנישואים אזרחיים. מעבר לכך שחוסר האפשרות לקיים בישראל נישואים אזרחיים שיזכו בהכרה על ידי הרשויות היא הפרה חמורה של זכויות אדם, היא פוגעת גם בכמה קבוצות. היא פוגעת באלה שאינם יכולים להתחתן על פי הדין הדתי, כמו זוגות שאינם בני אותה הדת, זוגות בני אותו המין, כהן וגרושה, יהודי מי שלא גוירה כהלכה, ולהפך, עולים ממדינות חבר העמים אשר יהדותם מוטלת בספק. היא פוגעת באלה שאינם רוצים מעורבות דתית בחייהם ואינם רוצים להתחתן בדרך דתית כמו זוגות חילוניים, והיא פוגעת במי שדווקא רוצים להינשא באופן דתי אך לא באמצעות הרבנות. בפני הקבוצות שתיארתי לעיל עומדות מספר אפשרויות. אפשרות אחת היא להינשא בנישואים אזרחיים בחול ולרשום אותם בישראל. אפשרות אחרת היא לא להינשא ולחיות כידועים בציבור. אפשרות שלישית של מי שבכל זאת מעוניין בעריכת טקס נישואין היא להינשא בישראל שלא באופן רשמי ולא באמצעות הרבנות. המחקר שלנו התמקד באפשרות השלישית. כאמור, האפשרות להינשא מחוץ לרבנות בישראל פונה לשני קהלים עיקריים, אלה שאינם יכולים ואלה שאינם מעוניינים. אלה שאינם יכולים מחפשים אלטרנטיבות מזה שנים רבות, אולם בשנים האחרונות אנו רואים יותר ויותר זוגות שיכולים להינשא ברבנות אך בוחרים שלא לעשות כן. וכך, זוגות חילונים, דתיים, סטרייטים ובני אותו המין, שרוצים חתונה יהודית, ישראלית ושוויונית, שתתאים לאורח החיים שלהם, מחפשים אלטרנטיבה. במחקר זה שוחחנו עם עורכי חתונות שפועלים מחוץ לרבנות, על מנת למפות ולחקור את התופעה של נישואים מחוץ לרבנות. שוחחנו עם רבות, רבנים ועורכי ועורכות טקסים, אורתודוקסים, רפורמים, קונסרבטיבים וחילונים. שאלנו הרבה שאלות לגבי התהליך, האמונות, הסיבות והמוטיבציות. שאלנו אותם מי קהל היעד שלהם, מה הדרישות שלהם, כמה חתונות הם עורכים בשנה, האם החתונות שהם עורכים שוויוניות, האם הם עורכים רישום או מעקב, האם מדובר בחתונות התקפות הלכתית, האם הם ממליצים לבני הזוג לחתום על הסכמים כלשהם, הסכמים המון, הסכמים למניעת הגינות, תנאי בקידושים ועוד. כפי שאמרה פרופסור קדרי, תוצאות המחקר מתפרסמות בימים אלה באינטרנט בשני פורמטים. פורמט אחד שמיועד לעורכי החתונות ואחד שמיועד לזוגות שמעוניינים להתחתן מחוץ לרבנות. הפרסומים כוללים הן את הממצאים מהרעיונות, והן הסברים לגבי ההשלכות ההלכתיות, האזרחיות ואחרות של נישואים שנערכים מחוץ לרבנות. מפאת הזמן הקצר אציין כאן רק מספר תובנות שעלו מן המחקר. בראש ובראשונה חשוב לציין שחלק מטקסי הנישואים שנערכים מחוץ לרבנות מחייבים הלכתית וחלקם לא, כאשר ישנם כאלה שעורכים את הטקס באופן מכוון על מנת שלא יחייב מבחינה הלכתית. כלומר, זוגות שמעוניינים להתחתן מחוץ לרבנות יכולים לבחור היום בין חתונה כדת משה וישראל לבין חתונה המהווה טקס שאין בו חיוב מן הבחינה ההלכתית. ממצא מעניין שמצאנו שגם אלה שאינם עורכים טקס יהודי על פי ההלכה שואבים את ההשראה מטקס החתונה היהודי. למעשה, לא נתקלנו באף עורך חתונות שעורך טקס חילוני למהדרין שאין בו כל אלמנט יהודי. האלמנטים שנמצאים בדרך כלל הם טבעת, שבירת כוס, ברכות וכתובה, כאשר בטקסים החילוניים יוצקים באלמנטים אלה תכנים חדשים. עוד מצאנו כי כאשר הנישואים נערכים על ידי מי שאינו בקיא בהלכה, לא תמיד יש מודעות לעורך הטקס לתקפות ההלכתית של הטקס, ובמצב כזה ישנה אפשרות שהטקס יהיה תקף הלכתית, אך בני הזוג ועורך הטקס כלל לא יהיו מודעים לכך. באופן כללי אפשר לומר שמרבית הטקסים שנערכים מחוץ לרבנות הינם שוויוניים יותר מאשר אלה הנערכים על ידי הרבנות, ומאפשרים לבני הזוג יותר בחירה ושליטה על מהלך הטקס.
במקרים רבים, עורכי הטקסים מאפשרים לבני הזוג להשתתף בהחלטות מסוימות לגבי הטקס, כמו מה הברכות שיהיו, מה יכתב בכתובה, וכן מאפשרים לקולה של האישה או אנשים בקהל להישמע. האם זה באמצעות ברכות של הקלה, הדדיות בהחלפת טבעות, נשים שישמשו עדות לטקס וכדומה. הופתענו לגלות כי למרות שרבים עורכים את הטקס מחוץ לרבנות על מנת לאפשר לאישה להשמיע את קולה ולאפשר שוויון בטקס, רבים מהזוגות מעדיפים שגבר יחתן אותם. ככל הנראה, האפשרות של אישה מחתנת נתפסת על ידי רבים כחתרנית או כלא מתאימה. מהצד השני, נראה כי זוגות של גברים בני אותו המין יעדיפו לעתים שדווקא אישה תחתן אותם. רבים מעורכי הטקסים אינם מתעדים ואינם עורכים רישום מסודר של הטקסים שערכו. באופן כללי אפשר לומר שבעוד שלארגונים העוסקים בתחום יש בדרך כלל רישום מסודר, או שהם עובדים בימים אלה על יצירת תיעוד שכזה, אנשים העוסקים בעריכת טקסי נישואין באופן פרטי אינם עורכים בדרך כלל רישום ואף אינם מודעים לחשיבותו. עוד נקודה מעניינת הינה הרצון של הזוגות לקבל איזה מסמך או תעודה בנוגע לנישואיהם. למרות שהנישואים אינם מוכרים מבחינת המדינה, בשנים האחרונות אנו מוצאים יותר ויותר ארגונים שמספקים סוגים שונים של תעודות זוגיות לזוגות אותם הם מחתנים. ככל הנראה, מדובר בתוצאה של ביקוש גובר מצד קהל הצרכנים. למרות שעל פי החוק בישראל, מי שעורך טקס נישואין ואינו מדווח עליו צפוי לסנקציה פלילית, כל עורכי הטקסים ששוחחנו עמם אינם חוששים מסנקציות פליליות. נהפוך הוא, רבים מהם העוסקים בתחום מתוך סיבות אידיאולוגיות, אף השיבו בעניין זה כי ישמחו להתמודד עם האשמה פלילית ככל שתהיה כזו. בדיוק שסיימתי. לסיום החלק שלי, אני רוצה שנצפה ביחד בתשדיר קצרצר שנערך על ידי תאגיד השידור כאן, שבו מופיעה עורכת החתונות שרון מייבסקי, ומדברת על תופעת הנישואין מחוץ לרבנות מנקודת המבט שלה כעורכת חתונות. ויש לה גם מסר. כשעמדתי כבר ללכת, ניגש אליי אחד האורחים ואמר לי, ברכי אותי ואת אשתי. אמרתי לו שאני לא רב ולא רבה. בכל זאת, הוא אמר, תני לי ברכה. בדקתי שהוא לא צוחק, וברכתי אותם בשמחה ובכוונה. בדרך הביתה חשבתי על הזכות להיות עורכת החופה. להיות זאת שמנחה את הזוג בחיבור הטקסי ביניהם, בהצהרה על חיים משותפים. זאת שמברכת על פרי הגפן, זאת שמניחה שתי כוסות לשבירה, אחת לחתן ואחת לכלה. בערב הזה אני הייתי מקור הסמכות. ובעצם בישראל של 2018 לא צריך להיות דבר מיוחד או יוצא דופן, לא. הרי בשנים האחרונות יותר ויותר זוגות בוחרים להתחתן שלא ברבנות. חלקם פשוט לא רוצים לתת לממסד הרבני להשפיע על החיים הפרטיים או על המעמד האישי. זוגות חילוניים, דתיים, סטרייטים וחד מיניים שרוצים חתונה יהודית, ישראלית ושוויונית שתתאים לאורח החיים שלהם. רבים מהזוגות הללו מדברים על היעדר הכל בנוכחות האישה בטקס המסורתי. אוקיי? בהרבה מהחופות שאנחנו מכירים, נשים לא באמת נוכחות ולא באות לידי ביטוי. והזוגות הללו מחפשים תיקון פמיניסטי לזה. אבל כשאותם זוגות שואלים את עצמם מי יערוך את החופה, ברור להם שזה יהיה גבר. גבר, בפור. מה, לא צריך להגזים. מספיק שאנחנו לא מתחתנים ברבנות, אנחנו לא רוצים לעשות דווקא או לעורר פרובוקציה. גבר, שיהיה מנהיג. סמכותי, אמין, כמו רם, אבל חילוני. שיקח אחריות, שידע להסביר למה מברכים על הגפן ולמה שוברים את הקוף, שיוכל לשיר, להצחיק, לרקוד, יוכל להיות רפורמי או מסורתי, רק שיהיה לו וכאן. בקיצור, גבר. בשעה טובה ובמזל טוב החלטתם להתחתן, עושים זאת לא ברבנות, ברוך השם, קחו עורכת חופות ותראו ישועות. בישראל יש כמה עשרות של עורכות חופות רשמיות ובעלות ניסיון. חילוניות, מסורתיות, רפורמיות, אורתודוקסיות, והן לא פחות טובות מהגברים בתחום. הן, כן, פשוט נשים. הגיע הזמן לתיקון גם בתחום הזה. המושב הראשון שלנו יבחן מה קורה בשטח. שלושת הדוברים הראשונים במושב זה עורכים טקסי נישואים מחוץ לרבנות, ואילו הדוברת האחרונה נישאה בקידושים פרטיים ותספר לנו על החוויה האישית שלה. נפתח עם הרב אהרון לייבוביץ'.
אהרון לייבוביץ' נשוי למרים ואב לחמישה ילדים. הוא סמך לרבנות בשנת 1996. הרב אהרון ייסד ומנהל את השגחה פרטית, ארגון שפועל לפירוק מונופול הכשרות של הרבנות ולפתיחת התחום לתחרות. במקביל, כיהן כחבר מועצת העיר ירושלים מטעם סיעת ירושלמים, וכיום משמש כיושב ראש הנהלת הסיעה, כרב קהילת ואני תפילה, וכראש ישיבת סולם יעקב בנחלאות, שכונת מגוריו בירושלים. אני רוצה לומר שקודם כל שיש אצלי מבוכה מסוימת כשמדברים על הרבנות, כי אני רב. ולכאורה המושג הרבנות עם הידיעה יכולה לדבר על הקהילייה המקצועית, המכונה של רבנים מוסמכים. אז אני רוצה להבהיר שאם אני מבין נכון בינתיים כשאומרים הרבנות, מתכוונים לרבנות הראשית לישראל. ואכן חלק מהסימן שאלה שעומד כאן, הסימן שאלה ציבורי, וזה האם זה לגיטימי לעשות הבחנה בין הרבנות הראשית לישראל לבין הסמכות הרבנית ההיסטורית שהיום קיים ומקבל תוקף מכך שרב מוסמך בוחר להסמיך רב חדש עם סמיכה לרבנות. מאז שקמנו ואמרנו שבתחום הכשרות המונופול בידי הגורם הממשלתי, המכונה הרבנות הראשית לישראל, מזיק גם לכשרות וגם לדימוי של התורה, ומאז שהצלחנו לשבור את המונופול בתחום הכשרות ולעשות אקזיט לארגון רבני צוהר, שהיום נותנים את השירות הזה בכל רחבי מדינת ישראל, לאורך כל הדרך שואלים אותנו מה עם חתונות, מה עם גיור, מה עם קבורה. ואכן אנחנו בשנים האחרונות עסוקים בלגבש מדיניות סביב הסוגיות האחרות. והתופעה הזאת שהיום פשוט קורית בשטח, אני רב קהילה בנחלאות. ב-15 שנים האחרונות חיינתי כ-12 שנים ברבנות קהילתית בשכונת נחלאות בשני בתי כנסת. מה שמאפיין את שני בתי הכנסת, כל רינה ואני תפילה שבה אני היום הרב, מה שמאפיין אותם שזה חבר'ה צעירים, זה נחלאות, כן? זה המעונות של הקמפוסים, גבעת רם והר הצופים במרכז העיר ירושלים. ואם לפני כמה שנים השאלה שהייתי מקבל, היו שואלים אותי האם אישה יכולה לברך שבע ברכות מתחת לחופה, היום שואלים אותי האם הרב מחתן כאשר אישה מברכת שבע ברכות מתחת לחופה. זאת אומרת, הזוגות כבר אינם עסוקים בהכרעה, אלא יכריעו, ויש תופעה שהולכת ומתרחבת שאני מכנה אותה אורתודוקסיה אוטונומית. ואותה תופעה גם מביאה זוגות לפנות, זוגות רבות פונים, והעמיתים שלי ברבני בית הלל וגם עמיתים בארגון רבני צוהר מעידים על כך שיותר ויותר מקבלים פניות האם הרב מוכן לחתן אותנו שלא דרך הרבנות. והיום סוף סוף אני לא צריך לדבר על זה כעל אמירה שמבוסס על הניסיון או על החשיפה, כי המחקר של מרכז רקמן בא ונותן את גושפנקה אקדמית לתופעה שהיא בהתרחבות. וכפי ששמענו גם כן ממסקנות המחקר, זוגות שמתחתנות רוצים להיות מחוברים לזהות יהודית, רוצים להיות מחוברים לטקס יהודי. אבל פחות ופחות מהזוגות רואים ברבנות נותן שירות רצוי או אפילו לגיטימי בתחום הזה. והבעיה היא שהתופעה הזאת, שהיא תופעה של ממש, היא בעצם יוצרת בעייתיות, כי היא מעלה סימני שאלה או אתגרים הלכתיים משמעותיים מאוד. סרבנות גט, ממזרות, אי סידור גט,
עם זוג הם אינם רשומים בשום מקום, בשום מקום רשמי כנשואים. ומאידך, הנישואים מחוץ לרבנות הם אסורים על פי החוק, ויכולים לגרור שנתיים מאסר הן לרב והן לזוג שמתחתן. והתוצאה של החוק הזה זה שיותר ויותר מהנישואים האלה קורים בסתר ומסודרים על ידי רבנים אורתודוקסים שקיימים בשטח ושעושים מעט או הרבה מהנישואים מהסוג הזה. וכל מה שקורה בסתר הוא כר פורה לבעייתיות. אין היום מדיניות ברורה או אפילו שיח בין הרבנים שעוסקים בתחום, מהי מדיניות ברורה וראויה לאותם זוגות שמתחתנים חתונה כדת משה וישראל מחוץ לרבנות, וכרגע דרך אגב אני מדבר על זוגות שבוחרים להתחתן כדת משה וישראל, או זוגות שדה פקטו מתחתנים כדת משה וישראל, כי בסדר הקיטושין מילא את כל התנאים שנכנסים לתוך ההגדרה הזאת. עכשיו, יש היום עיסוק משמעותי מאוד, גם בתחום המניעת סרבנות גט, בהסכמי קדם נישואין למיניהם. יש היום ארגונים שהם הולכים לפני המחנה בנישואין מן הסוג הזה, ובמסגרת ההלכתית המתבקשת, למשל, חתימה על תנאי בקידושין. שנותנת אפשרות לא רק להתמודד עם נושא הסרבנות, אלא גם להתמודד עם בעיית הממזרות. ויכולה לתת לבית דין הרשאה לבטל את הנישואין למפרע, במקרה הצורך, במקרה קיצון. ארגונים כמו מבוי סתום, שצריך לציין את העבודה המרובה שהם עשו בתחום, ובאיזושהי מידה proof of concept שהם באמת הראו שהדבר הוא אפשרי. ארגונים כמו מרכז צדק לנשים, כמו יד לאישה, העבודה של רבנות האורתודוקסיה המודרנית בחוץ לארץ, RCA, בתחום ההסכמי קדם נישואין. אבל אם היום אנחנו מסתכלים על רב אורתודוקסי שבחר להיענות לבקשה, או להיענות לבקשות רבות, אין אף אחד שיודע בדיוק מה הרבנים עושים כדי להגן על עצמם, כדי להגן על האישה, כדי להגן על שני בני הזוג, כדי להגן על צאצאים עתידיים, או להגן אפילו על המסורת שהרבה מאוד, או אפילו הייתי אומר הרוב של הזוגות עדיין רוצים להיות במסגרת המסורת היהודית. ולכן אני חושב שהמחקר הזה הוא משמעותי מאוד, הוא בעצם הזמנה להעלות את הרף של השיח והתקשורת, היא הזמנה להתחיל להתמודד עם הסכנות וחס ושלום עם כשלים. ובסופו של דבר, על סמך הניסיון שלנו בקשרות, אני יכול לומר באופן חד משמעי שהממסד של הרבנות הראשית לישראל ואותם קהילות שתומכות בהם, הם זקוקים לקריאת התגר שבא מהמקום הפתוח והאמיץ יותר כדי להתחיל להתמודד. אין שם שום מניע היום להתמודדות אמיתית עם הנושא של עגונות, עם הנושא של סרבנות גט. היכולת לקפות על השמרים בתחום הזה הוא משול לתחום הקשרות, ללא מניע אמיתי, פוליטי או חברתי, אין שם תזוזה. ולכן אני מברך על הכיוון, אני מברך על התופעה, ואני גאה באותם חתונות שערכתי מחוץ לרבנות, ובעוד מתרגש בתהליך הלמידה כיצד לעשות את זה נכון. תודה.
הדוברת השנייה שלנו היא עורכת הדין סמדר דקל נעים, עורכת דין ומגשרת ובעלת משרד עורכי דין, בעלת תואר ראשון במשפטים מהמרכז הבינתחומי ותואר שני במשפט ויישוב סכסוכים מאוניברסיטת בר אילן. עוסקת בדיני משפחה משנת 2002, עורכת טקסי חיים, מנכ"לית לשעבר של הוויה טקס ישראלי ומייסדת היחידה המשפטית של הארגון. כותבת בלוגים באתר אנשים סלונה, פמיניסטית, חילונית ונשואה כדת משה וישראל ברבנות, אימא לשתי בנות ובן. בבקשה, סמדר. טוב, אז אני אתחיל ואומר תודה רבה על ההזדמנות והזכות להשתתף בכנס הזה. תודה. טוב, אני אציג את הדברים ככה מנקודת הראות שלי, מבסיס הזהות החילונית ותפיסת העולם השוויונית שאני מחזיקה בה, וכמובן מהפעילות שלי בשטח. אז אכן, אני באמת עורך הדין משנת 2000, אני מתעסקת בגישור, בפירוק משפחות, וכמובן בכל התחום ההסכמי של דיני משפחה, הסכמי חיים משותפים, קדם נישואים, הורות, זוגיות, ירושות וכן הלאה. המשרד שלי נמצא בהרצליה, קרוב לבית, כי אני גם אימא, מבשלת, מחבסת, מנקה מסיעה, משחקת טאקי ובונה לגו. אז ככה, בשנת 2007, לפני קצת יותר מעשור, הצטרפתי להוויה. הוויה שגם שרון מייבסקי, המאמן שראיתם מקודם, היא חברה בו, שם הכרתי את שרון אז ואת יעל שיושבת פה. הוויה היא הארגון המוביל לתחום החתונות החופשיות לציבור החילוני בישראל. עד היום אני באופן אישי ערכתי 100 חתונות בערך, טקסי חתונה, ערכתי גם כמה טקסי לוויה לא עלינו, וטקסי לידה. ניהלתי את הוויה כמה שנים עד למיזוג שלנו לפני 3 שנים עם ישראל חופשית. ישראל חופשית היא תנועה חברתית שעוסקת במאבקים להפרדת דת ומדינה בכל הסוגיות של דת ומדינה. תחבורה ציבורית, כשרות, הדרת נשים במרחב הציבורי וכן הלאה, וכמובן מאבק הדגל של ישראל חופשית זה נישואים, המאבק למען נישואים אזרחיים, ללא הבדל דת, גזע ומין. לפני 2 ייסדנו את היחידה המשפטית, כך שהיום אנחנו רבנות של חילונים, אנחנו נותנים גם טקסים וגם שירות משפטי. שזה מגניב, כי אפשר לקבל אצלנו את מה שמקבלים ברבנות, כמו שאני באתי לרבנות וקיבלתי גם טקס, אמנם שלא רציתי בו, אבל זה הטקס שקיבלתי, וגם קיבלתי את כל התנאים המשפטיים שמצטרפים לדבר הזה. מה שקרה מאז שהתאחדנו עם ישראל חופשית, זה שיצאנו גם לקמפיין משותף של 3 הארגונים של הוויה, של התנועה הרפורמית ושל התנועה הקונסרבטיבית, קמפיין שנקרא חתונה שווה, גם הוא במימון של IREP, תחת הכותרת יש אלטרנטיבה לנישואים ברבנות. זה התחיל ב-2016, מאז אנחנו רואים צמיחה אדירה בכמות הטקסים שנערכים מחוץ לרבנות. ובעצם אנחנו גם, אני באמת מאוד מתרגשת על מה שקורה פה היום, כי לפני 2 אנחנו ארגנו, יעל ואני ישבנו במסעדה הודית ודיברנו על נישואים מחוץ לרבנות, ודיברנו על מה? דיברנו על גירושין. מה קורה אם, אז כי התחילו כבר להתגרש אנשים, כי הם מתחילים להיפרד, כן, כבר אנחנו מחתנים ועכשיו מתחילים להיפרד. אז דיברנו על מה קורה עם זוגות כאלה שמתחתנים מחוץ לרבנות, מה עושים איתם? זאת אומרת, איך הם מתגרשים? ואיך אנחנו בתור הארגונים שעוסקים בזה, מה האחריות שלנו לסיפור הזה? עכשיו, נכון שחוד החנית בסיפור הזה זה החילונים, ואנחנו עסוקים ומתעסקים בזה כבר הרבה מאוד שנים, אבל אנחנו רואים שהתופעה הזאת היא גם מגיעה לציבור האורתודוקסי, ואנחנו רואים פריחה, ובאמת יותר ויותר זוגות בוחרים להינשא מחוץ לרבנות, גם אם זה חתונה אורתודוקסית ונישואים כדת משה וישראל. ואז כינסנו שולחן עגול של עורכות דין בעיקר, אולי היו שם 2,
של עורכות דין מכל הארגונים שעסוקים בסיפור הזה של נישואים וגירושים בישראל. ובאמת המסקנה הראשונה שיצאנו ממנה זה שצריך למפות את מה שקורה בשטח כדי באמת להתחיל לעבוד ולהתחיל לשתף פעולה ושתהיה איזושהי סינרגיה בין הארגונים ובאמת שנוכל לפשט את התהליכים. ולכן זה שלא סתם אקדמיה אלא מרכז רקמן עשה את המחקר הזה, זה מבחינתנו וואו אדיר, וזה לדעתי גם מראה שעלינו מדרגה מאוד מאוד גבוהה. אני זוכרת לפני 7 שנים הייתה כתבה בערוץ אחד של חדווה גלילי סמולנסקי, שעסקה בסיפור הזה של חתונות מחוץ לרבנות, ופרופסור קדריה תתראיין שם, ואת אמרת שאני זוכרת את זה מעולה, ואת אמרת שחתונות מחוץ לרבנות זו תופעה שולית, אבנגרדית ולא משמעותית. אז אני שמחה מאוד. למה חטאיך? זה מה שהיה אז, וזה מה שמראה מה שקרה ב7 שנים האלה מאז. אז באמת, החזון של הוויה בתחילת הדרך היה לעצב ולפתח טקסי חיים ישראלים שמשקפים תרבות יהודית וציונית בת זמננו, ולהוביל טקסי חתונה שיהיו רלוונטיים ונגישים לציבור החילוני בישראל. אני יכולה להיות ווייז ולהגיד, הגענו ליעד. מבחינת הוויה, אנחנו את שלנו ממש ממש עשינו. זה לא שאין לנו יותר מה לעשות, יש לנו המון מה לעשות, אבל אני חושבת שהשלב הבא באמת הוא השלב המשפטי, שבזה אנחנו כבר נמצאים. הוויה התחילה בתור ארגון קטן שעבד מחדרון ברמת אפעל עם 20 עורכי ועורכות טקסים ועורכת דין אחת. והיום אנחנו למעלה מ-50 עורכי טקסים, יש לנו 10 עורכי ועורכות דין שחלקם גם עורכי טקסים. אנחנו מקיימים כמעט 700 טקסים בשנה, נחשפים לפעילות שלנו אלפים של זוגות בשנה, בסדנאות שלנו, בהרצאות שאנחנו מעבירים בכל רחבי הארץ, פעילות שאנחנו עושים ברשת ופעילות הסברה. ובאמת אני חושבת שאנחנו הובלנו את השינוי הזה לפחות בחברה החילונית, אני בטוחה שיש שילוב בין הדברים. המוטיבציה שלי בתוך העניין הזה היא קודם כל משפטית. אני לא הגעתי להוויה מהעולם של התחדשות יהודית, אני נכנסתי להוויה כמו דורותי שהגיעה לארץ עוץ, לא ידעתי איפה אני נמצאת ומה זה הסיפור הזה ומי האנשים האלה ומה זה התחדשות יהודית. אני חילונית, גמורה, יש שאומרו בורה, ונר לרגליי, מגילת העצמאות, אמנת זכויות האדם, אמנת זכויות הילד, אלה הדברים שמעניינים אותי, ובשביל זה אני הגעתי להוויה. כי אני הבנתי אחרי שהייתי שכירת חרב וראיתי את כל הרע המכוער והנורא בבתי הדין ובבתי המשפט, אחרי שניצחתי לא פעם ולא פעמיים במרוץ הסמכויות ורצתי ממש יפה, אחרי שלמדתי תואר שני והגעתי מכל המקומות דווקא לפה לבר אילן, ולמדתי סוף סוף פמיניזם אצל פרופסור קדרי, ומשפט עברי יותר משמעותי אצל פרופסור רדזינר, הבנתי שאנחנו בצרה. כי להתעסק בגישור זה חשוב מאוד, זו בשורה אדירה, וזה באמת דרך מצוינת ליישוב סכסוכי גירושין, אבל זה דרך ליישוב סכסוכי גירושין במצב שיש משפט הגיוני. המשפט שמדינת ישראל מעניקה לאזרחי ואזרחיות המדינה בתחום המשפחה הוא תקלה לא נורמלית, הוא סכיזופרני, הוא חסר עמוד שדרה, הוא לא ברור, זה לא משפט בכלל, זה משהו אחר, לא הגיוני, שיש בו גם שוויון וגם אי שוויון, וכל הסיפור הזה צריך למצוא לו פתרון, ואז בעצם אמרתי, יכול להיות שהפתרון הוא בעצם איך שאנחנו מתחתנים ולא איך שאנחנו מתגרשים. וככה הגעתי להוויה ומאז נהייתי גם יהודיה מקצועית, מה שנקרא, ועורכת קסים, ואני מאוד מאוד שמחה להיות חלק מהדבר הזה. כן, אני אגיד קצת מה אנחנו עושים בהוויה, איך אנחנו עושים את זה. מה זה הטקסים, אוקיי? אז קודם כל יש אצלנו
כל טקס וטקס נתפר לכל זוג וזוג, כמו סמלת הוט קוטור, מה שנקרא. אנחנו עושים עם הזוג תהליך לימוד, אנחנו לומדים את טקס החתונה היהודי המסורתי, אנחנו מבררים איתם מה חשוב להם, איזה זהות הם רוצים לבטא בטקס, עד כמה הם רוצים שהטקס שלהם יהיה קרוב או מתרחק מהטקס המסורתי, ואנחנו ביחד איתם מעצבים להם את הטקס, שבסופו של דבר אנחנו עורכים אותו באירוע עצמו. מה המרכיב היהודי בטקס? תמיד זה טקס יהודי. אני חושבת שאני סמן מאוד חילוני בהוויה, גם כי אני חילונית וגם כי אני אישה. אז הזוגות שבוחרים בי, כן, אנחנו, עם כל זה שאנחנו ארגון חילוני, עדיין רק בערך 20% מהטקסים נערכים על ידי נשים, אבל זוגות שבוחרים הם בדרך כלל זוגות חילונים, בדרך כלל זוגות מאוד פתוחים, וגם הרבה מאוד זוגות חד מיניים או זוגות מעורבים. ואני שמתי לב שגם הזוגות החד מיניים וגם הזוגות המעורבים שלכאורה הם לא מחויבים לשום סיפור יהודי, תמיד בוחרים ברוב המרכיבים של טקס החתונה היהודי. עכשיו יאמרו חברים דתיים, זה לא כדת משה וישראל. לא כל הזוגות רוצים להינשא כדת משה וישראל, אבל כן רוצים מסורת יהודית וכן רוצים תרבות יהודית וכן רוצים סממנים יהודית. בנוסף לזה, כמובן, אנחנו מתעסקים מאוד בעניין של פיתוח האלטרנטיבות המשפטיות ובהנגשת מידע. זה הדבר שמבחינתי הוא הכי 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 חשוב בכל הסיפור הזה. תבחרו מתוך ידע. ידע זה כוח, אנחנו נותנים לזוגות את כל המידע שהם צריכים לקבל כדי לקבל את ההחלטה שמתאימה להם. ולכן גם אני חושבת שהמחקר הזה הוא פשוט דבר נפלא שאנחנו יכולים להנגיש אותו עוד יותר לזוגות. אני כתבתי פה הרבה מאוד דברים, אבל אני רוצה כן להגיד בדיוק כמה דברים ספציפיים. אני רוצה לומר ככה, קודם כל, שתרבות החתונות בישראל השתנתה. עד כדי כך שחבר כנסת משס מוצא את עצמו בחתונה של האחיין ההומו שלו ומעורר מאומה פוליטית. הדבר הזה לא היה קורה לפני 5 או 7 שנים, כי זה באמת היה אוונגרדי. יש מגוון אלטרנטיבות להתחתן היום בחתונה עברית עכשווית. המסורת היהודית היא נדבך חשוב ומרכזי, אבל אנחנו הציבור החילוני, וחשוב להבין את זה, אנחנו לא מבטרים על היהדות, אנחנו רק לא רוצים את הרבנות. הזהות המורכבת של הישראלים החדשים באה לידי ביטוי בטקסים בכבוד ומתוך אמונה שאנחנו חלק משרשרת הדורות. כמו שאמר ברל כצנלסון, אנחנו דור מחדש ויוצר. דבר שני, המאבק כזה או התופעה הזאת זה מאבק פמיניסטי. זה שובר שוויון, וזה משהו שאנחנו צריכות וצריכים להבין. המאבק החברתי הזה הוא מאבק חברתי נשי, השוויוני, הראוי ביותר שמתרחש כאן היום. למה? כי הוא משלב גם פלורליזם יהודי וגם שוויון בין נשים וגברים. גם חופש תרבות, חופש דת, חופש מדת, וגם משפט הדדי ושוויון בין נשים וגברים. אני תמיד אומרת שאנחנו אנשים לפעמים קצת מבולבלות, אנחנו מדברות על לשבור על תקרת הזכוכית, אבל אנחנו הולכות ומתחתנות ברבנות בטקס דקעני ופטריארכלי. אז בואו נשבור קודם את חופת הזכוכית לפני שאנחנו שוברות את תקרת הזכוכית. דבר נוסף, הדיון הוא לא דיון רק הלכתי. מה? לא, לנפץ את חופת הזכוכית. הדיון הזה הוא לא רק דיון הלכתי. אנחנו רגילים לזה שכשמדברים על נישואים וגירושין, מדברים בדרך כלל עם גברים דתיים ואנשי הלכה. גם בכנס הזה, שהוא כנס מדהים, אנחנו רואים שאת השטח מביאות נשים, ואת פאנל הסכנות יביאו גברים. באישה, יופי, תודה. מדהים. כן, אז זה לא רק דיון הלכתי, זה לא דיון דתי, זה דיון חברתי וזה דיון משפטי אזרחי. הסכנות שיש בנישואים מחוץ לרבנות הן לא רק סכנות של ממזרות וכן הלאה, הן סכנות גם לגבי זוגות מבחינת הזכויות שלהם, האזרחיות שלהם, ומבחינת איך שהם נפרדים ומה מגיע להם ואיך הם מסדירים את הקשר ביניהם. והמשפט האזרחי, זכויות אדם, הזכות להיות חופשיים בארץ שלנו,
הוא חלק מהסיפור, והקול החילוני הוא חלק מהדיון. לא רק החילונים, גם הקול הרפורמי והקונסרבטיבי, ואנחנו מפסיקים לשתוק ולקבל בהכנעה את מה שמחליטים בשבילנו הדתיים. זאת אומרת, גם אני הבאתי רב לחתונה כי הוא מבין. אז היום גם אנחנו החילונים מבינים, ואנחנו נשמיע את קולנו, ומפה אני מגיעה לדבר האחרון, שזה גם מה שדיברה עליו תהילה, זה הנושא של לאחד כוחות ולשתף פעולה ולעבוד ביחד ולקיים שיח. צריך להבין שכל מה שקרה בתחום הזה וכל המדרגות הגבוהות שגדלנו בהם היו הודות לשיתופי פעולה. ואני חושבת שזה דבר מבורך מאוד שיש לנו התחלה של שיתוף פעולה בין חילונים ודתיים. אני באופן אישי מאמינה שזה יבוא רק מנשים שתשתפנה פעולה ביניהן כדי למצוא איזשהו מתווה שאפשר יהיה לעבוד איתו, שאפשר יהיה להציע אותו אולי בכנסת, או שמישהו יתעשת שם סוף סוף ונצליח לעשות איזשהו שינוי. וזהו, אני חושבת שבאמת התופעה הזאת היא כבר לא, אנחנו דיברנו תמיד על זה שכשיהיו שלטים באיילון עם הלוגו של הוויה, אז נדע שאנחנו את שלנו סיימנו. אז בשנה שעברה היו שלטים עם הלוגו של הוויה באיילון, ואנחנו ממשיכים לפעול, ואנחנו ממשיכים לעבוד, ואנחנו מרגישים שהתופעה הזאת היא כבר באמת כבר יצאה מה שנקרא מהשליטה שלנו, כי אחד הדברים שקורים, והם בעיניי הכי יפים, זה שזוגות מתחתנים ממש באופן פרטי, הם מביאים חבר, חברה, דודה, מישהו שירוק להם את הטקס, כי יש איזושהי סולידריות בין המגזרים השונים. זוג סטרייטים, קשרים למהדרין שיכולים להינשא ברבנות, שמקיימים טקס חופשי, נותנים את הכוח לחברות הלסביות שלהם לקיים טקס מול הקהל ולהיות גאות במי שהן. והן נותנות כוח לחברים שלהם שהם פסולי חיתון והם לא עברו ברור יהדות והם חסרי דת. הם נותנים גם להם כוח. והדבר שאנחנו הכי בעדו, זה שבני הזוג לא יירשמו, יסדירו את המעמד שלהם כידועים בציבור. אנחנו גם מנפיקים תעודות חיים משותפים, כמו עוד ארגונים שעושים את זה, ואנחנו חושבים שזה חלק ממאבק כולל. ככל שיותר זוגות לא יירשמו כנשואים במשרד הפנים, ככה אנחנו, זה שובר השוויון, זו המסה הקריטית שתביא לידי כך שהכנסת תהיה חייבת לחוקק חוק שיתאים למצב החדש, ולא חוק שאנחנו מתפללים שהם יחוקקו כי כך צריך. אז אני אומרת יישר כוח לכל העוסקות והעוסקים במלאכה, ואני מודה מאוד למרכז רקמן ולאיירפ ולכל מי שנמצאים פה. תודה רבה. תודה רבה לסמדר. הדוברת הבאה שלנו היא אסתי זקהיים, שחקנית תיאטרון, קולנוע וטלוויזיה, זוכת שני פרסי אופיר, יושבת ראש שחם, ארגון השחקנים והשחקניות בישראל, מורה למשחק ולבימוי, עורכת טקסי נישואין מאז 2003. היי, אחר הצהריים טובים. זה התחיל ממש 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 מזמן, כשגרתי בלונדון, והבן דוד האהוב של אבא שלי, ז'ניה, שהיה אחד מעמודי התווך של התנועה ההומניסטית באנגליה, הראה לי וידאו עם טקסי חתונה שהוא עורך. הטקסים היו אישיים, מלבבים, מרגשים, ואני חלמתי שאני אמצא בן זוג, את הבן זוג המיועד, אני אקשור את חיי בחייו בטקס דומה. אבל כשמצאתי את אהבתי, הוא היה דתי, והיא התממשה בדמות של אדם שומר מסורת, שכל משפחתו דתייה ועולמו הרוחני יהודי למהדרין, וככה מצאתי את עצמי עומדת תחת חופה שנערכה בטקס יהודי כדת וכדין. בכל פעם שאני הצצתי בווידאו של החתונה, הלב שלי נחמץ. ראיתי את עצמי מתחת לחופה, מגלגלת עיניים בשעמום, ועל הבייביליס שהוא פה עשה לי הספר, כאילו רואים אותי איזה... ככה, עד שנגמרה החופה.
וזה היה די עצוב, וממש חיכיתי רק לרגע שהטקס ייגמר, ואני אוכל לשמוח עם חבריי והמשפחה שלי על רחבת הריקודים. הטקס שחלמתי עליו נגנז באחד מכפלי המוח, ושם הוא נותר מיותם. זהו, וכך עברו שנים, ובינתיים התקרבתי לעולמו של בן זוגי, כי כל הזמן ניסינו למצוא כל מיני תחביבים משותפים ודברים משותפים, והצטרפנו לקהילה הקונסרבטיבית, וקראתי המון ספרים על יהדות, תורה, פרשות שבוע, פרשנויות, אספתי לי אתרים שעניינם יהדות מתקדמת, חשיבה ופילוסופיה יהודית, ובניתי לי עוד עולם מקביל לעולמי הרוחני ולארון הספרים החילוני שלי. נדהמתי לגלות בהתחלה את הבורות ההדדית, דקויות של תסריטים שכתבו דתיים שלא הובנו עד תום על ידי קוראים מלומדים וחילוניים. זאת אומרת, אני מצדדת בלקטורית בקרן גשר, קורא תסריטים, מתפוצצת מצחוק ומסתכלת על ידידיי החילוניים שפשוט הסתכלו עליי בתימהון על מה אני צוחקת. ואתי, אתם לא מבינים ששותקים בין הקידוש, בין הזה, נטילת ידיים ללחם. כן. אז גם הבורות הזאת הייתה מאוד עצובה בעיניי. והרבה פעמים מצאתי את עצמי באמת מצחקקת כשמסביבי יש שתיקה, והבנתי את גודל התהום הזאת שנפערה בין יושבי הארץ הדתיים לבין שאינם. הסימון נפל לי כשזוג חברים ביקשו שאני ארוך את הטקס של החתונה שלהם, ופתאום הבנתי שאני ככה אני אוכל לעשות מעשה. מצד אחד לערוך טקס אישי מרגש שנשען על ארון הספרים החילוני, ומצד שני, לערוך חיבור קטן למסורת ולשאוב חומרים מארון הספרים היהודי. הטקסים שאני עושה מרגשים אותי וחשובים מאוד ויקרים לליבי, ואני גם, אני נפגשת עם כל זוג ונקשרת ומכירה את העולם שלהם. אני מנסה לדלות פרטים על הזוגיות, על החיים, על תבניתם, ולפי זה אני תופרת טקס שיהיה מרגש, אישי ונשאל על המסורת היהודית. כן החלפת טבעות, כן שבע ברכות, כן כתובה ולעיתים גם שבירת כוס, אבל לכל אחד מהטקסים אני מוסיפה את המשמעות האישית, את המשמעויות האישיות הנלוות. אני חושבת שהרבה עושים את זה, אבל למשל בחורבן הבית שמסומן בשבירת הכוס, הופך לעוד ולסימן לחורבן הבית הפרטי, או להזכיר שמות של אנשים שקרובים שכבר אינם, כמו אבא, סבא, סבתא, דודה וכו'. הכתובה אינה כתב קניין ארמי, אלא סוג של שבועה ונדר וברית בין בני הזוג, ועל הטבעת מקדשת כמובן גם הקלה. לטקסים לצערי אין תוקף חוקי, אבל שמחתי יש להם תוקף רגשי, ובעצם עריכת הטקס קבל עם ועדה והפיכת הזוגיות לפומבית, המעמד שבו בני הזוג נודרים נדרים וקושרים את חייהם זהו בזה, זה בזה, זו בזו וכו', בפני משפחותיהם וחבריהם, הוא מחייב ונוצר משנה תוקף כזה לזוגיות של חתונה לא רשמית שממסדת והופכת את החברות לרשמית. עכשיו, אני מ-2003 מחתנת, זה כבר הרבה זמן, 15 שנה? משהו כזה. חיתנתי הרבה אנשים, מעט מאוד זוגות נפרדו, אני סבתא למלא, כאילו אני מקבלת מלא תמונות. אני מרגישה כזה, זה כיף להיות סבתא בלי שום מחויבות שקשורה לזה. ובאמת, אני חושב שלזוגות רבים מתאפשר לעשות את מה שהם רוצים לעשות, להיות במסגרת זוגית מחייבת, שנתפסת על ידם כשותפות בין שני אנשים. הם רוצים להרגיש נשואים, הם רוצים לחוות את עצמם כבעל אישה, בעל, בעל או אישה, אישה. לא רוצים לקשור את חייהם בממסד הדתי וברבנות שמייצגת אותו. ובאמת, מתמזל, באמת, אני ממש מקשה שהתמזל מזלי לקחת חלק באחד הימים החשובים ביותר והאופטימיים ביותר בחייו של זוג, ולתרום מעט מכישוריי והרבה מאהבתי כדי להפוך את היום שלהם למיוחד, למרגש ולמחייב. אני חייבת להגיד שאני ממש מתקוממת שלפעמים אומרים שהטקס הוא מעשה ליצנות, כתריס אליי איזה אחד, רב אחד באחת מהתוכניות שהתראיינתי. לטקס באשר הוא טקס יש איכות חגיגית, הכרזתית, מייחדת בין קודש לחול. הזוגות שאני חיתנתי רצו לקשור את גורלם זה בזו, ולא לקשור את חיים עם הממסד הדתי ועם הרבנות. בלי הטקסים שאני ושכמותי עורכים, היו זוגות רבים שפשוט מבטרים לחלוטין על הטקס, ובעיניי זה חבל.
אני רוצה לדבר על הדרה קצת, כאילו, כי הסדר החברתי שנטוע, בעצם החתונה הזאת היא סדר חברתי שנטוע בתוך תפיסת עולם פטריארכלית. אני אתייחס להדרה של נשים, אבל אני חושבת שזה נכון גם לגבי הדרה של פסולי חיתון, ובוודאי לגבי הדרה של הומואים ולסביות. אני לא יכולה להבין איך אין התקוממות מול החוק שאומר את מי מותר לאהוב. אני חושבת שבמסורת היהודית ואולי גם בכלל בעולם המערבי, במזרחי בגדול עדיין אין שינוי, עד לפני כמה עשרות שנים בודדות נושא החתונה היה קשור מעט מאוד בנושא של אהבה. אני חושבת שחתונה קשורה לסדר חברתי, ולחוק יש מה להגיד על סדר חברתי, מי ראוי להינשא למי, איך מתחתנים וכמובן איך מתגרשים, אלה השאלות הבסיסיות של מי בפנים ומי בחוץ. החתונה היא כמו סלקטור בכניסה למועדון. אוקיי, כאילו גם המינוח בתורה, כן, לא יבוא בקהל אדוני, הוא מינוח של סלקציה, של ניפוי. יש דיונים ארוכים בגמרא, בעיקר במסכת קידושין, לגבי מי עיסה למי. עיסה, כן. זאת אומרת, אלה קהילות הן טהורות יותר, ואלה קהילות נטמעו עם כל מיני פסולי חיתון לא עלינו. כבר בגמרא ולאורך כל השנים יש גם דעות שונות לגבי ההיסטוריה וההיסטריה סביב נושא טוהר העם. יש מי שאומרים שצריך להקדיש הרבה אנרגיה לשמירה על התואר הזה, ויש מי שאומר, מכיוון שנטמעו, נטמעו. אז בואו נפסיק את מחול השדים סביב העניין הזה, אבל גם מי שרוצה להפחית את מחול השדים יסכים שצריך לשים סלקטור כלשהו, והשאלה היא מי בפנים ומי בחוץ היא בעצם שאלת הגבולות של העם, גבולות של הגדרה. העניין הוא שברגע שצורת החשיבה היא שיש כאלה שהם בפנים ויש כאלה שהם בחוץ, אז גם בפנים נמשיך לחשוב בצורה הזאת. יש כאלה שהם פעילים ויש כאלה שהם סבילים, יש כאלה שהם נורמליים ויש כאלה שהם האחרים, הלא נורמליים. וככה אנחנו בעצם מקבלים שרשרת מאוד מובחנת של הבפנים האולטימטיביים, הבפנים האולטימטיבי שהוא כמובן הגבר היהודי, ומקבלים דרגות שונות של אחרים. אחד הדברים שהם חשובים ביותר שמוטמעים בתפיסה הזאת, היא המסר שגם אם את לא הגבר היהודי, המקום שלך בחברה מאוד חשוב ונקבע לפי מידת הקרבה שלך לאותו גבר. ולכן קטן, שזה ילד מתחת לגיל 13, הוא מאוד קרוב, מכיוון שעוד תו, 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 עוד רגע, עוד שנייה, הוא כבר יהיה גבר. ומעמד קרבה לפי מידת הקרבה שלה לגבר, ואת זה היא לא תרצה בשום פנים להעמיד בסכנה, כי האלטרנטיבה היא בלתי אפשרית. יעדר מעמד, ויעדר מעמד פירושו חיסול. את הופכת להיות אדם שקוף. אבל כשאת מתחתנת, את נהיית מיוחסת לגבר מסוים, נקבל את השם שלו, ואז את קיימת, ואז רואים אותך. מכאן שלחברה, גם בימינו, יש תפקיד מאוד מרכזי. ויש מסר שמועבר מגיל מאוד צעיר, שהדבר החשוב ביותר שאישה יכולה לעשות זה להתחתן. יום החתונה מתואר כיום המאושר ביותר בחיי כל אישה. בולשיט נוראי. זאת תעשייה שלמה, ואחרי כמה שנים של שפיות מסוימת, תודות למהפכה הפמיניסטית, יש היום חזרה להיסטריה הזאת של סביב החתונה. שלא לדבר על כמה כסף שנשפך על הדבר הזה, כמה שעות של תכנונים ובשביל מה. כאילו, אל תבין אותי לא נכון, אני חושבת שיכול להיות משהו נפלא באמת בקריטת בריתות משותפות בין שני אנשים והתחייבות הדדית לחיות את החיים על כל העליות והמורדות ביניהם ביחד. ושם אבל צריך להיות הפוקוס. ובמקום שהפוקוס הזה יהיה שם, כולם מתמקדים בקישוטים המיותרים. כי אני חושבת שכל ההצגה הזאת מעממת את החושים ומסיטה את תשומת הלב ממה שחשוב באמת. ולכן נשים לא מתקוממות נגד זה, כי צריך המון כוחות לצאת נגד התנאיה החברתית מושרשת כל כך, וצריך המון מודעות מלכתחילה כדי לשים לב לזה. ויש עוד משהו שמקשה על העניין, וזה בעיניי מאוד משמעותי, כי מחקרים מראים שמודעות פמיניסטית ואקטיביזם פמיניסטי מתחיל בסביבות גיל 30. גילאי 30 של האישה, אז אנחנו בעצם מתחתנות בדרך כלל בגילאי 20, ולוקח לנו 10 שנים להגיע לזה. ואנחנו בגיל הזה עדיין עם מודעות נמוכה יחסית, וזה גיל שאנחנו שומעים המון, וזה תמיד מטריף אותי, כאילו, אני לא פמיניסטית, אני כבר חיה בשוויון מלא, לא צריך את זה. ואז הן מתחתנות על פי כל כללי הטקס. וכשאנחנו רוצות כאימהות להציע לבנות שלנו לעשות משהו אחר בחתונה שלהם, אז אומרים לנו כמובן לא להתערב, ובצדק. כן, אז אנחנו לא מתערבות כדי לא לשלם את המחירים הבלתי אפשריים של אמא הפמיניסטית שלנו, יעזור לי. ואני רוצה להגיד משהו על מחירים. כי רוב בני האדם רוצים בסך הכל לחיות את החיים שלהם. קחו לדוגמה את הקהילה ההומו-לסבית. אני חושבת על הומואים ולסביות שכל מה שהם רוצים זה לחיות עם מי שהם אוהבים.
הם רוצים לחיות חיים של שלמות פנימית. ובצדק, אז למה הם חייבים להילחם את המלחמות הפוליטיות? אני בטוחה שיש אחוז מסוים בקרב הקהילה ההומו-לסבית שמתאים להם לעסוק במאבקים פוליטיים, כמו, אני מניחה שזה אותו דבר כמו באוכלוסייה כולה, אבל רוב האנשים רוצים בסך הכל לחיות. אז למה הם צריכים לשלם את המחירים הפוליטיים, ולמה הם צריכים להקריב את הפרטיות שלהם על קורבן הציבוריות המפלה של כולנו? אז אם אתם מבחינים באיזה נימה של כעס, אז נכון, יש לכם כושר הבחנה, אבל אני באמת חושבת שהפתרון נעוץ רק ביכולת של כולנו להתאגד כולנו עבור כולנו. בנות צלפחד הצליחו כי הן באו ביחד. הדבר היחיד שעוזר לנו לשלם מחירים ולהביא לשינוי הוא הידיעה שאנחנו לא לבד ושלא נשאר לבד אחרי שהחברה תזרוק אותנו. כי זה הדבר הראשון שהחברה עושה, היא זורקת. אחר כך היא מקשיבה ולפעמים היא גם משתנה. אבל השלב הראשון היא זריקה החוצה. ובחוץ הזה צריך להיות ביחד. ולא מספיק להיות ביחד בחוץ על פי קבוצות, כי זה מחזק את היכולת של מי שמרגיש בפנים להמשיך ולזרוק החוצה. ולכן הסיפור הנשי והסיפור של פסולי החיתון והסיפור של ההומואים והלסביות קשורים אחד בשני ובצדק בפאנל המשותף הזה. תודה רבה. תודה רבה לאסתי. הדוברת הבאה שלנו היא אילאיל קומי דרור, קומי, אמרתי נכון לפי. עורכת דין בהכשרתה ובוגרת תואר שני בלימודי מגדר. נישאה בקידושים פרטיים ליאיר פוגל דרור. הם חתמו על הסכם לכבוד הדדי והסכם לחיים משותפים. רשומים במרשם האוכלוסין כרווקים. מתנהלים כידועים בציבור והורים לשתי בנות ששם משפחתן הינו שם המשפחה המורכב משמות הזוג דרור. הם מלווים זוגות בהתחבטויותיהם לפני החתונה כחלק מתחושת שליחות, מייעצים על המורכבויות בחתונה דרך הרבנות ופורסים את האפשרויות השונות. אילאיל, בבקשה. היי. טוב, אז אני אילאיל, שלום. אז קודם כל, תודה על המדריך, שעוד לא קראתי אותו, ותודה על הכנס ועל ההזדמנות. מרכז זרקמן הוא בית, כאילו חשוב לי להגיד את זה. הוא בית, הוא מקום שגדלתי בו, ואני מאוד מאוד שמחה לחזור אליו. יאיר, שהוא בחולצה הכתומה והוא ילווה אותנו במצגת, לא הגיע היום, למרות שהוא היה אמור להגיע, בעיקר כי מישהו צריך להיות עם הבנות שלנו. אז לא הצלחנו למצוא מישהו שיעזור לנו, אז הוא לא יכל. ועוד דבר, שנייה לפני שאני מתחילה, שזה יום נורא נורא סמלי עבורי, כי ממש בשקיעה נתחיל ראש חודש, וזה יהיה היום הראשון שנהייתי אימא. אז יש פה מלא התרגשויות. אז... כן, תמיד צועקים עליי שאני מדברת חזק. בסדר? טוב, אז הכל התחיל בחנוכה 2009. יאיר בא ממשפחה דתית, מהתנחלות, חובש כיפה, אני חילונית, גדלתי בתנועת נוער שמאלנית עד מאוד, ונפגשנו בקבוצת בוגרים שלמדנו כי שנינו אוהבים ללמוד ושנינו אוהבים קצת להכיר, והיה נורא נורא מעניין. היינו חברים נורא נורא טובים, ואז יצאנו לטיול, זה ממש היום שיצאנו לטיול ביחד של כל הקהילה, ואז בערב הוא לקח אותי טרמפ ואמר לי, את רוצה לעלות להדליק נר? זה היה נר שלישי, ואמרתי לו, בחילונים קוראים לזה, את רוצה לעלות לקפה? כאילו, אז עליתי להדליק נר שלישי של חנוכה, ובדיעבד הוא אומר לי, כאילו בירחתי והיה שקט, ואני כזה, הייתי אמורה לענות, אמן, אז אוקיי, לא הייתי סגורה על הפינה הזאת. הוא אומר, אז הבנו לאן אנחנו נכנסים, כאילו לעולמות, את מתארת את הבורות התאומית הזאת, זה היה בורות, עד, כאילו, כן, לגמרי, בורות תאומית, והיה מרתק וכל רגע היה מרגש ומחדש וזה, ואמרנו, בסדר, יש אתגרים. הולך להיות אתגרים, הולך להיות דברים מגניבים ומעניינים, ואנחנו לא נוגעים בזה עכשיו, כי זה לא רלוונטי, כאילו... שדרך אגב נגיד את עניין הברית לבנים, עד היום לא סגרנו כי אין לנו בנים. לא יודעת מה נעשה, כאילו, כן. אני, בהקשר הזה אני רוצה להתחבר למה שאת אמרת על תהילה שהשינוי יגיע מהעולם ההלכתי האורתודוקסי. אם הייתי מתחתנת עם הבן זוג הקודם שלי, עם האקס המיתולוגי החילוני שלי, סביר מאוד להניח שבכלל לא היינו מדברים היום פה. לא הייתי מתחתנת ברבנות, כאילו לא יודעת אם היה טקס בכלל.
ודווקא המקום הזה של המורכבות, שהוא היה מורכב, אני הייתי מורכבת, וכזה ניסינו למצוא פתרון, אז בכלל נכנסנו לתהליך הזה. אז בקיץ 2010 נסענו יחד לתאילנד, סיפור שלהם בפני עצמו כל העניין הזה של איך זוג שהוא דתי ואני חילונית, אנחנו נוסעים בכלל לתאילנד, איך המשפחות הכירו, נשים את זה רגע בצד, והחלטנו שאנחנו מתחתנים. זה היה דיאלוג מאוד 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 מורכב, וכשהחלטנו שאנחנו מתחתנים, דרך אגב, אז הוצאנו סידור ואמרנו איזה ברכה, וכאילו זה היה כזה, אוקיי? כאילו זה מה שעשינו הרגע, ופתאום אמרנו, אוקיי, צריך להתחיל, כאילו האתגרים מתחילים פתאום עכשיו להיות אמיתיים וקונקרטיים ועל השולחן, והתחלנו מסע של 9 חודשים, לא התעסקנו לא עם העיצוב ולא עם המפיות, בקושי עם הסמלה שלי, כאילו זה היה ממש נון אישו מבחינתנו, וכל מה שהתעסקנו בו היה הטקס, האירוע, איך זה ייראה, להעביר את התהליך גם של עצמנו וגם של המשפחות, שבסוף אני אגיד כמה דברים על המשפחות, אבל זה היה מאוד מאוד מורכב. אז השאלה הראשונה שהתחילה, שכמובן אני ישר אמרתי, אני לא מתכוונת להתחתן עם קניין. נקודה, נתון, כאילו, יישרף העולם. עם קניין. לא, אותי לא קונים, נגמר, סיפור. לא, אז אני לא. וזה היה מאוד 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 מורכב, באותו רגע גם הבנו שנינו שאנחנו לא... או יותר נכון, באנו שנינו עם ההבנה שאנחנו לא רוצים להתחתן ברבנות, כאיזו הנחת מוצא של שנינו. והיה תהליך מאוד מאוד ארוך, ושיח מאוד ארוך ועמוק ודדה, והגענו למסקנה שחתונה עם קניין כן תצטרך להיות, כי ליאיר היה מאוד מאוד חשוב שאני אתחתן הלכתית. והלכתית זה by definition קניין. כאילו זה לא הצלחנו, וניסינו לנתק את זה. אני לא מרחיבה גם כי נאמרו דברים לפניי, גם כי אין לי הרבה זמן וכן חשוב לי לגעת בדברים אחרים, ואתם מוזמנים, כתבתי בלוג לכבוד הכנס, כתבתי בבלוג קצת יותר רחבה, אז אתם מוזמנים להיכנס לבלוג שלי, אבל בגדול עשינו ניסיון לפענח איזה עוד שיטות הלכתיות יהיה לנו כדי לחיות חיים משותפים ביחד. לא מצאנו שום דבר שהוא לא עם קניין. בגדול. חוץ מפילגשות, שלא בא לי להיות פילגש, כאילו. אז כן, גם, כן, למה לא ללכת עד הסוף דוברת? כן, אז לא. אז באמת למדנו על כל מיני דברים, ודיברנו עם כל הזוגות, פחות או יותר, שנישאו נישואים קידושים פרטיים בארץ, עם כל השלושה. זה היה מאוד, כן. חלקם דרך אגב התחתנו בחול ונרשמו נישואים בארץ. זאת אומרת, זה שהם נישאו נישואים קידושים פרטיים לא מנע את זה שהם עדיין רשומים נישואים. ברבנות, כן. הלכנו לכנס של הוויה, כי ניסינו ככה להבין אולי משם יהיה לנו רעיונות והכל. דיברנו עם רבנים, גם אורתודוקסים, גם קונסרבטיבים, גם רפורמים, מרכז צד... מה שרק יכולנו, נכנסנו לתוך הדיאלוגים האלה, דיברנו עם עורכי דין, דיברנו עם אנשי אקדמיה, דיברנו עם טוענות רבניות, שהכל התחיל עוד זה. בתוך כל הדבר הזה, וזה באמת ארוך, לא היה פשוט, לא היה קל, ומצאנו את הדרך שהתאימה לשנינו. אז, וזה לא היה קל. באפריל 2011 התחתנו בחתונה, שכן, אז עוד היינו חמודים. זה לא עבר לנו לגמרי, אוקיי. אז החלטנו להתחתן הלכתית, אבל החלטנו שלא להתחתן ברבנות, אחרי כל הדיאלוג הזה וזה, משלוש סיבות עיקריות. אחד, אמרנו שהרבנות מכתיבה איך הקשר מסתיים, ובכלל כאילו היא נוגעת לנו בסיום של הקשר, ובכוונה אני קופצת לסוף. ובעצם הזוג שרוצה להתגרש צריך לשכנע את בית הדין הרבני שיאשר לו שהם צריכים להתגרש. וכאילו זה נשמע היה לנו קצת מופרך שאני מכניסה גורם שלישי אליי לחיים האישיים, שפתאום מחליט אם שכנענו אותו כן או לא להתגרש, ורצינו שיהיה לנו איזושהי אוטונומיה בתהליך של הסוף, כאילו אני מתחילה רגע מהסוף. יותר מזה, כל מה שקשור לסרבנות גט, להגינות הלכתית, זה מאוד מוטה לצוות גברים. אמרתם שפמיניזם התחיל בגיל 30, אצלי הוא התחיל 20 שנה קודם. ולשנינו היה מאוד מאוד ברור שאנחנו צריכים לבוא ממקום מאוד מכבד, זוגי, מקבל והכל, וזה נורא נורא הפריע לנו, והרבנות מתעקשת שלא ליישם כלים הלכתיים שקיימים, ואז זה כבר קיים, אז אתם לא נותנים לנו להיכנס לזה, אז
זה היה סיבה אחת. סיבה שנייה, היא מכתיבה איך הקשר מתחיל. אם זה האופי ההלכתי, אם זה הכתובה, אם זה, זאת אומרת, ברבנות כשמתחתנים, מקבלים את הכתובה כתובה. זאת אומרת, זה לא שאני, יש לכולם, להרבה. אנשים תלויה בסלון הכתובה היפה והמעוצבת, זה לא הכתובה. יש כתובה שעליה, והיא כזה מקופלת, סליחה, כן, אבל מכוער, מגיל כזה. אז לא, לא מתאים לי שיגידו לי גם, בסופו של דבר, גם איך לעצב את הדברים האישיים והפרטיים שלי. ודבר שלישי, שזה יותר אני מיעיר, אבל הרישום ברבנות הפריע לי, מהסיבות האזרחיות. לא רציתי להיות רשומה נשואה במדינת ישראל, כבר הייתי בתוך, עמוק בתוך לימודי המשפטים שלי, וראיתי וידעתי מה נשים מפסידות מעצם זה שהן נשואות. היה אז את הקמפיין של, של המלפפונים, של אישה שנשואה לא צריכה לשלם ביטוח לאומי, איזה כיף לה, מצד אחד, מצד שני היא לא מרוויחה הרבה דברים מביטוח לאומי, וזה הכעיס אותי נורא, כאילו איך יכול להיות שעצם, ויש עוד דברים, כן, אנחנו יכולים לפתוח על זה דף שלם של דיאלוג, אבל בסופו של דבר, אם אני אישה ואני ניסית, אני בהכרח ירדתי מהזכויות שהיו לי עם שנייה לפני שניסיתי. אז אני מאוד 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 לא רציתי להירשם. וחשוב לי להגיד, ואנחנו אומרים את זה להרבה זוגות שמתייעצים איתנו ומתייעצים איתנו, אנחנו התחתנו לפני התיקון של חוק העונשין. זאת אומרת, היום העולם נראה קצת אחרת, היום הדברים נראים טיפה שונה. לא יודעת אם זה היה משנה לנו את מה שעשינו, אבל זה כן חשוב. בספירה החברתית, שכמו שרק שלושה זוגות היו נשואים באותו זמן, באותה צורה, גם המחוקק פשוט לא התעסק עם זה באותה צורה. אני צוללת, אני אספר לכם על החתונה שלנו, כי זה יעזור לי לספר לכם קצת מה עשינו, וזה חשוב לנו, שוב, זה הכל נעשה יחד עם יאיר, וחשוב היה לנו להגיד שלכל אורך הדרך התעסקנו בדברים ושינינו, וזה שלא התחתנו ברבנות נתן לנו את הפתח הזה, ושוב, הכל הלכתי, כדי לחפש את המקומות שלנו יתאימו, שלנו ידברו אלינו ושלנו יעשו את הסדר. אז חתמנו על שלושה הסכמים. שמנו את זה בהסכם אחד מאוחד, אבל חתמנו על שלושה הסכמים. אחד זה הסכם לכבוד הדדי, הסכם שגם לא יודעת אם להגיד הרבנות מכירה בזה, אבל גם זוגות שמתחתנים ברבנות, כדאי מאוד שהם יחתמו על ההסכם הזה, כי הרבה אנשים יהפכו את זה למשהו אמיתי ומשנה מציאות. דבר שני שעשינו זה ההסכם המשולש של הרב ברויד, שזה הסכם של קידושים על תנאי, גט על ידי שליח ו... קידושים על תנאי גט על ידי שליח? כן. כן, מלא, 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 מלא. אני אגיד בסוגריים, כשזוגות באים להתייעץ איתנו, ואחת לשלושה, ארבעה חודשים יש לנו זוג שמתייעץ איתנו, אנחנו כבר אומרים לו על ההתחלה, תכינו את עצמכם 3.5 שעות, זה הזמן שלוקח לנו. כי זה לוקח זמן להסביר את הכל, להגיד את הכל, להיכנס יותר לעומק, וגם אחר כך יש שאלות פולו-אפ. כאילו, אז רבע שעה זה קצת מדי. והדבר השלישי שעשינו זה הסכם לחיים משותפים. בפועל הוא בעצם מכיל עלינו את חוק יחסי ממון, כי אנחנו יודעים בציבור, וזה היה כאילו הרבה דברים, גם מהמקום של, אנחנו עכשיו זוג אוהבים, ואנחנו רוצים לדאוג לשני. אז אם זה לדאוג לשני הלכתית מבחינת הרבנות, ואם זה לדאוג לשני, שאם אנחנו נפרדים, אנחנו לא נגור מרחק ככה וככה קילומטרים אחד מהשני, או שיהיה לנו זוגיות משותפת כזאת, מהתפיסה שאנחנו זוג עכשיו אוהב ודואג אחד לשני. וזה היה לנו חשוב. אז ההמשך של שלושת ההסכמים האלה היה בעצם הכתובה. והכתובה המשיכה את זה, הכניסה פנימה את הכל, כתוב שם, שוב, אני אומרת בכוונה, הכתובה היא הלכתית, למרות שאני עכשיו, הכתובה עצמה היא הדדית. זאת אומרת, יאיר התחייב בפניי, אני התחייבתי בפניו, שעל פניו הלכתית, רק מה שהוא התחייב כלפיי רלוונטי. זאת אומרת, מה שאני התחייבתי אליו זה נחמד, אבל אין לזה תוקף הלכתי, ועדיין היה לנו חשוב להכניס את שני הדברים ביחד. למסמך אחד, על הכתובה יאיר חתם בפני שני עדים קשרים, או קנה את הכתובה עם שני עדים קשרים, ואני חתמתי עליה גם עם שתי חברות, והתלבטנו נורא איך עושים את זה, ואז גילינו שיש מנהג יהודי אשכנז, שהם חותמים לשם כבוד, וכל הכפר מגיע, ואני אומרת את זה לחילונים שבינינו, כי אני נגיד לא הכרתי את זה, ליאיר זה היה כזה, ברור, מנהג אשכנז, אוקיי. אז כל הכפר יכול לבוא ולחתום על שם, לשם כבוד, וזה כאילו לא חלק מהכתובה, אבל זה מאוד מכבד את הזוג ואומר, כן, גם אנחנו היינו, וגם אנחנו ראינו, וגם אנחנו לקחנו חלק בחתונה הזאת, וככה בעצם נתן לזה את המקום שגם גם אני ועוד שתי נשים חתומות על הכתובה המשותפת שלנו.
אנחנו לא מאמינים בטבעות, לא לי ולא לי יאיר יש טבעות על האצבעות שלנו, כאילו יש לי מדי פעם, זהו, משהו, איזה לרצוע אוזן, משהו, כן, אז לא. איך ידעו שאני אישה נשואה, רחמנה ליצלן, כן, אני עלולה להסתובב ברחוב בלי הדיון ארוך שהיה לי עם חמותי חובשת הפאה, על איך ידעו שאני נשואה. אותו דיון דרך אגב על זה ששינינו שם משפחה, ואיך ידעו שהוא אח של אח שלו, כאילו אם הוא עכשיו פוגל דרור והוא רק פוגל, איך ידעו שזה, אז תשובתו הייתה, איך ידעו שאני אח של אחותי, כאילו. הכל בסדר. אז זרמנו, אז הכל בסדר. אז אותו דבר גם עם הטבעת, ושאלתה הייתה, כאילו, אם יתחילו איתך, אז אמרתי, אז אני אהיה מוחמת, ונעבור עלה. כאילו, אין, לא הבדל מפה לפה. אז ברגע שהיינו בחופש ההלכתי הזה, ויכלנו לעשות את הבדיקה, שאני כחילונית פתאום גיליתי, למשל, שטבעת זה מנהג נוצרי. וזה הפתיע אותי נורא, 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 כאילו אמרתי, מה, אבל כולם מתעקשים על הטבעת הזאת וזה, וזה בכלל בא מנצרות, ואתם כאילו, זה היה לי המון profound moments כאלה של וואלה, אוקיי. אז התחלנו לחשוב על מה אנחנו כן רוצים לתת, זה היה צריך להיות משהו, והתלבטנו, והיה דיאלוג על האם זה יהיה כוס מיין, והאם זה יהיה מלח, וכאילו כל מיני דברים כאלה של, שזה אפשרי. והגענו למסקנה שאנחנו כמשפחה רוצים שיהיה לנו משהו במשפחה. זה אנחנו בני זוג, אני לא אומרת בעלי והוא לא אומר אשתי, אנחנו אומרים בני זוג, כי אנחנו באותו זוג, ומה הוא זוג אם לא פמותים בערב שבת. אז יאיר, והבדיחה המוכרת זה, מה את מסתובבת עם הפמותים פה, וזה לא מרעיש לך ועושה לך כבד, וכאילו, אז כן. אז יאיר קידש אותי על פמותים, הוא ביקש רשות לקדש אותי, הוא אמר לי ברשותך, הרי אני כאילו הרי לא זוכרת מונח עכשיו, אבל ברשותך, וזה היה לי מאוד מאוד משמעותי, גם המקום הזה של, תכף אני אגיד על ההדדיות משהו, אבל על המקום הזה שאני, ביקשו ממני רשות, ובהלכה חייבים לבקש רשות. אבל היום מה שעושים הרבנים או המחתנים, הם אומרים, טוב, ברגע שהגשת את האצבע, כאילו נתת רשות. ופה היה לא, הוא ביקש ממני רשות ואני הסכמתי ונתתי את רשותי להינשא, והיה בזה משהו מאוד, מבחינתי זה היה אחת החוויות הכי משמעותיות בטקס. אז אני הייתי, קיבלתי את הפרמותים בצורה אקטיבית, הם עד היום איתנו. דיברתי על ההסכם של הרב ברויד, אז גם אמרנו שיש תנאים לקידושים. אני אגיד בסוגריים, המשפחה החילונית שהיא לא כל כך הבינה שעשינו משהו שונה. זאת אומרת, הם מבחינתי הם היה זוג עם זה, כאילו, ברגע שהיו הפמותים, אז הם הבינו שקרה משהו, אבל... מה הוא לך, אבל הרי את מקודשת לי לא, ברשות... בפמותים האלה? כן. בפמותים האלה? כן. כן. פחות, שקנינו אותם ב... כן, ברחוב יפו בירושלים. אבל אז, וכל הזמן המשפחה הדתית כן הבינה שקורה משהו, כאילו גם היה המון דברים שנתנו רמיזה, אבל היה לנו חשוב ואמרנו כן שיש תנאים ודיברנו עליהם, זאת אומרת לא אמרנו את זה, לא אמרנו אלה התנאים וזה, אבל אמרנו כפי בהתאם לתנאים שקיימנו בינינו או משהו כזה. ההמשך של הקידושים, או ההתחלה של הקידושים, שבגללם הקידושים נראו ככה, היה כל הקונספט של הדדיות. אני הייתי בלי אינומה, ויאיר היה בלי תלית, כי נורא רצינו שיהיה תמונת ראי אחד של השני. שנינו לבשנו לבן, לא, אני לבשתי לבן, אני עוד שנייה מסיימת. אני נתתי לו גביע קידוש, מיד אחרי, לא בסוף, כמו שהקלה רק רוצה לתת מתנה, אז זה היה ממש באמצע. נתנו את הכתובה, כמו שאמרתי, והכל. אני רוצה להגיד עוד משהו על הנוכחות. היה לנו, דיברתם על נשים שאומרות שבע ברכות, אז היה לנו שלוש נשים ושלושה גברים שאמרו שבע ברכות. היה עורך איש ומנחה אישה, זאת אומרת, מול העיניים של הזה היה גם וגם. שנינו דיברנו בחופה, אפילו היה לנו שף איש ודיג'יית אישה, כאילו, ממש שמנו מקום לכל דבר. אז לא רק חתונה הייתה אחרי 9 חודשים, היה גם שתי ילדות. ואני רוצה רגע להגיד שתי מילים על איך המשפחה או החברה קיבלה סלש מקבלת אותנו. דיברנו תמיד על זה שאנחנו נשואים, שאנחנו ידועים בציבור, אבל היום או לאחרונה זה היה פעם ראשונה שבאמת נחשפנו בשם. זאת אומרת, ראיינו אותנו, כתבו עלינו, קמנו לי כתבות והכל, אבל מאוד מאוד נמנענו מלהגיד שזה אנחנו. והיום אנחנו כן מרגישים שאנחנו במקום שאנחנו יכולים לספר את זה. זה לא היה תהליך קל, להורים שלנו לא היה כל כך קל, לאחים לא היה קל, יש לנו
זה באמת היה תהליך מאוד לא פשוט, ועברנו דרך רב שמוכר בקהילה שביקש מאיתנו לא להגיד את השם שלו, דרך אגב, על רבנים שמוכנים להיחשף, שהוא עבר על התהליך, אמר לנו, הוא נתן לנו כזה אוקיי הלכתי, אבל הוא לא הסכים לחתן אותנו, אף רב הלכתי לא הסכים לחתן אותנו. זאת אומרת, היה שם איזה מין מורכבות גם בעולם ההלכתי שלנו והקרוב אלינו, ולא הזמנו אנשים, דרך אגב, שפחדנו שיפגעו מהמקום הזה, וזה היה לנו נורא נורא חבל. כמו שאמרתי, הם מתייעצים איתנו מאז, ושאלו אותי, האם אני היום אגיד שאני אתחתן אותו דבר תמיד, כאילו גם עכשיו, האם אני אגיד עושה אותו דבר? כן. לא רק שאני אתחתן אותו דבר, אני גם מייעצת לזוגות אחרים להתחתן ככה, ואני חוזרת, ואני מסיימת עם האמירה של מודעות. זוגות שבאו אלינו להתייעצות, חלקם התחתנו ברבנות, חלקם התחתנו רפורמית, חלקם התחתנו קידושים פרטיים, חלקם לא התחתנו בכלל. מבחינתנו המטרה היא זה ההחלטה מתוך בחירה. ואני חושבת, ופה אני אומרת את זה כחילונית, אין בחירה בעולם החילוני. יש איזה מין נתינה עיוורת, ובעולם הדתי יש איזה מין הרגשה של אי אפשר לבחור, כי יש דרך אחת וזה מה יש. ואני חושבת שהשילוב הזה הוא קריטי והוא חשוב, ואני חושבת שאחד הדברים שנתחיל לחלק זה את הדוח הזה. זה מעולה. אז תודה. תודה רבה לאיליל. יש לנו קצת זמן לשאלות. יש שאלות למי מהדוברים? כן, רותי, בבקשה. אני אפנה קודם שאלה ראשונה לאיליל. הנקודה הזו של הלבטים והאמירה האינטואיטיבית שלה, אותי לא קונים. ובסופו של דבר, את הרי כן ניסית כדת משה בישראל, עם כל המודעות להשלכות של ההיבט הקנייני. בסופו של דבר, את כן ניסית כדת משה וישראל, עם כל המודעות להשלכות של ההיבט הקנייני. אני הייתי רוצה לשמוע מעט יותר על הנקודה הזו, כאשר ברפלקציה לאחור את עדיין אומרת שהיית עושה את אותו דבר, את אותה דרך. איך את חיה בשלום עם הידיעה של ההשלכות של ההיבט הקנייני? אולי נלך עוד יותר קדימה, זו שאלה קשה, זו שאלה קשה, ואפשר כמובן גם להפנות את זה ברמה יותר תיאורטית. אבל כל מי שנישאה בטקס שהוא תקף הלכתית, עם המימד הקנייני, אם חס וחלילה הנישואים מגיעים למשבר ואין שיתוף פעולה בסיום שלהן, אז היא בבעיה קשה. אז יש פה איזשהו דיסוננס. נכון. זה לא היה פשוט. שתי תשובות. אחד, אני חיה עם זה בשלום, כי הבן זוג שניסיתי לו הוא מהקהילה האורתודוקסית, בסדר? זה נתון. כאילו לקחתי את זה יחד עם הקידוש בשבת והבדלה במוצאי שבת. דברים שמעולם לא עשיתי בבית לפני. אז אני חיה את זה בשלום, כי זה חלק מהזוגיות שבחרנו. אני לא חיה עם זה בשלום, כי אני עושה מילואים, ואחד הפקודים שלי הוא דיין בבית הדין הרבני. אז הוא שמע שאני נשואה קידושים פרטיים, אז שאמר, תני לי רק שנייה, אני מסדר לך את זה. אני צ'יק צ'ק רושם, כן, ואני כזה, רק אל תעשי את זה, רק זה מה שחסר לי. אז אין לי תשובה טובה, אני רוצה לקוות שעם כל ההסכמים שעשינו, ועם כל הדברים שיצרנו, זה ייפטר בדרכי שלום. אם וכאשר. אני הרבה פעמים אמרנו שזה חוליה בשרשרת. זאת אומרת, אנחנו לא הפתרון. אנחנו בונים פה משהו כדי שעוד, שהילדות שלנו כבר יהיה את הפתרון ביד. אז איפה הן מתחנכות? היום הן מתחתנות, הגדולה של, מתחתנות, כבר חיתנתי אותן. הגדולה שלי עולה לבית ספר טלי, שזה הקהילה הרפורמית. הרפורמית. טלי, זה מחובר ל... כן, זה... אוקיי, אז אצלנו הם מחוברים לקהילה הרפורמית ביישוב, אבל אני לא יודעת, יכול להיות שאני טועה ואני לא יודעת מספיק, אבל הילדה הקטנה שלי בוודאות בגן של הקהילה הרפורמית, וגם זה היה דיון שלם, אבל זה כבר קשור, אתה יודע, לערכים שאני רוצה לתת לילדה שלי, אני רוצה שהיא תלמד מה מברכים, בא אליי יום אחד מה מברכים על סאברס.
וואו, דיון שלא חשבתי שאני אעשה עם ילדה שלי בת ארבע. אז זה כן היה לנו חשוב שיהיה את הערכים האלה, ואנחנו, כמו שאני אומרת, אנחנו חוליה בשרשרת, שאני רוצה לקוות שהפורום הזה וזה, ועוד כמה אנשים שלא הגיעו היום, בעוד 20 שנה זה כבר יראה אחרת לגמרי. שאלות נוספות? אצלנו, כל פעם שיש מעבר כזה מגן לבית ספר לזה, אז תמיד אלחנו אומר, תשמעי, חשבתי אולי בכל זאת מלכו לגן דתי, ואני ישר אמרתי, איזה קטע שאתה אומר את זה, אני חשבתי עכשיו שאולי הם צריכים ללכת ליהודי ערבי ביפו. עכשיו, ברגע שאתה שם אופוזיציה כזאת, אתה מוצא את האמצע. וזה האמצע. אז הם הולכים, כאילו, הם מתחנכים בזרם הממלכתי, כאילו, הרגיל. ואמרתי לו, אתה יכול ללכת אתם לבית כנסת, ואתה יכול לעשות אתם שיעורים וזה, כמו שהם באים איתי וצועקים, הגוף שלי שייך לי בהפגנות וזה. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו רשאי לעשות את ההשערה לבד. וכן, אנחנו מקיימים אבל בבית, שומרים שבת, עכשיו, אני נוהגת, כי אני רוצה לבקר את אמא שלי וזה חשוב לי זה, אבל הוא לא, אז כאילו, אז ממש הצלחנו לעשות את הדבר הזה, שבתוך הבית יש שמירה ומחוץ הבית, אני שמה שאני, עכשיו אנחנו אבל הולכים למשל לאכול, אני לעולם לא אזמין משהו שהילדות או הילדים, כאילו שהילדים לא יכולים לטעום, או, זאת אומרת, יש איזה מין דברים נורא ברורים בכבוד הדדי. תודה רבה. 10 דקות הפסקה. בבקשה, בבקשה. אני רק רוצה לומר משפט אחד על הצד הפמיניסטי בסיפור הזה. אני נכנסתי למועצת העיר ירושלים כשחברת הכנסת רחל עזריה עברה ממועצת העיר לכנסת, וכך היה נפל דבר שרב אורתודוקסי הוא מחזיק בתיק מעמד האישה בעיריית ירושלים. והכותרת בעיתון ידיעות ירושלים היה ציטוט שלי שאני רב, שאני פמיניסט, אני לא זוכר את הציטוט המדויק, ואני באמת מחשיב את עצמי פמיניסט וגאה בכך שארגון השכחה פרטית היה ארגון הכשרות הראשון בישראל שהכניסה נשים כמשכיחות כשרות. ויש כאן בהחלט, הנושא של מעמד האישה הוא בלב העניין כאן, ואני גם מאוד, מאוד משמעותי עבורי שאני נמנה על רבנים אורתודוקסים שמאמינים שהגיע הזמן שגם נשים אורתודוקסיות ירכזו בידיהן את הסמכות הרבנית, ואביטל אנגלברג פה, שהוסמכה כמערת, היא דוגמה מצוינת למגמה הזו, ואני חושב שהיא מאוד משמעותית. ויחד עם זאת, אני רוצה לומר העולם האורתודוקסי שלי הוא לא העולם הערכי הבלעדי שאני נושא בו. זאת אומרת, יש זהות תורנית, אבל יש גם את הזהות שלי כאזרח ישראלי, והבושה שאני נושא כשאני אומר שהמקום היחיד בעולם שיהודי לא יכול להתחתן לפי מצפונו זה מדינת ישראל. ובאמת, אני גם רוצה להצטרף לתהייה איך אין מרד במדינה הזאת שאומרים לאנשים עם מי מותר להם להתחתן. ולכן בתור רב אורתודוקסי, אני אינני מקיים תקסים של הקהילה הלהט"בית, וכן יש גבולות הלכתיות של זוגות שמגיעות ומתייעצות איתי, למשל הנושא של קניין, שאפשר להעריך על זה הרבה, אבל שמבקשות או מבקשים אלמנטים שמחוץ לגבולות הגזרה שלי, ואני מפנה אותם, להוויה. אני מפנה אותם לזרמים הליברליים יותר, כי מבחינתי, הקדוש ברוך הוא מחפש אנשים שיעבדו אותו מתוך בחירה, ומואס במגמה הזאת של כפייה המצפונית או ערכית על אנשים. תודה רבה. 10 דקות הפסקה, נחזור לכאן 5:55.